שלום לכולם. היום אני אעשה אנבוקסינג לפבל, זה שעון חכם מתוצרת אותו שם של אותה חברה. זה הדגם המקורי שיצא, הדגם הראשון יצא בשנת 2012 והתחיל לתפוס תאוצה בזמן האחרון, בשנה האחרונה או בשנה וחצי האחרונים. יש דגם יותר יקר מזה, דגם של פבל סטיל, אבל אני החלטתי ללכת עם המקורי בעיקר כי חיפשתי, מצד אחד לא רציתי להשקיע יותר מדי על שעון חכם, כי כרגע זה רק בהתחלה ואין סיבה להשקיע לדעתי כל כך הרבה כסף בשעון חכם כרגע, גם בגלל שהפונקציונליטי שלו יחסית מוגבל. אבל מצד שני בכל זאת רציתי לנסות רציתי כן לחוות את זה ולראות איך אני משתמש בזה ומה אני עושה עם זה. אז החלטתי ללכת עם הדגם, עם משהו שהוא זול יחסית, אבל בדיעבד אני בכל מקרה מאוד שמח עם הרכישה שלי, כי השעון הזה בניגוד לשעונים שהם מבוססים אנדרואיד וויר, השעון הזה מחזיק 7 ימים, בין 5 ל7 ימים, תלוי באופן השימוש. מכיוון שהמשך שלו הוא משך e-paper, e-ink, ולכן הוא דורש אנרגיה די נמוכה. אז השעון הזה בעיקרון משמש בעיקר לנוטיפיקציות, לכל מיני התראות שמקבלים, פייסבוק, וואטסאפ, שיחות, SMS, גוגל פלוס, כמעט כל מה שמקבלים בטלפון באופן רגיל. השעון הזה by default, כברירת מחדל, הוא לא תומך בהצגת עברית, ומן הסתם גם אין לו RTL, כלומר כיוון של משמאל לימין. אבל יש רומים שניתן להתקין עליו, שבעצם מאפשרים את זה, ומאפשרים גם למי שדובר עברית ולמי שרוצה לקרוא הודעות בעברית להשתמש בו עם תוכן בעברית. אז אני אעשה עכשיו אנבוקסינג, ובעוד שבוע או שבועיים בערך אני אעשה איזשהו ריוויו קצת יותר מעמיק, אחרי שאני קצת אשתמש במכשיר ואני אבין בדיוק איך הדברים עובדים. המכשיר הזה הוא טוב, הוא תומך גם באנדרואיד וגם באייפון, ב-iOS. היכולות בין הפלטפורמות הן קצת, יש הבדלים ביניהם. באייפון, ב-iOS הדברים קצת יותר מוגבלים, בגלל שאפל היא יותר מגבילה בעניין. אני לקחתי את הגרשה בצבע שחור, אני חושב שהיא הכי אלגנטית בין כל הצבעים האחרים. השעון הזה מגיע עם רצועה, אם אני לא טועה מבד, וניתן להתאים אליה כל רצועה של 22 מילימטר רגילה שאפשר לקנות בחנות. אז נתחיל עם האנבוקסינג. אנחנו מקבלים כאן את השעון. עלול להיות קצת קשה להוציא את זה. אוקיי, אז קודם כל, לפני שנגיע לשעון עצמו, יש לנו כאן בעיקר מסמכים. גם כאן מסמכים, לא משהו שאני כנראה הולך לקרוא. שעון יש לנו ככה. מה שיש כאן, אני חושב שפה, הנה, יש כבל. עכשיו הכבל הזה, לא כדאי לאבד אותו, כי זה לא כבל סטנדרטי של מיני USB ל-USB, זה כבל מגנטי.
שבעצם מתחבר לצד של השעון כדי לצורך הטענה, וזה למעשה גם מה שמאפשר לו להיות נגד מים עד אם אני זוכר נכון 5 מטר. אז לא כדאי לאבד את זה, כי אם אתם מאבדים אז להזמין כזה חדש עולה $15, שזה לא זול, ולכן כדאי לכם לשמור על זה במקום שתזכרו איפה זה, ובכלל לשמור, לא להרוס את זה, כדאי מאוד. אוקיי, זה השעון. הרצועה היא סוג של גומי כזה, די נעים, ויש פה מדבקה שצריך להוריד אותה. השעון הוא לא טאץ', הוא עם כפתורים, ופה זה בעצם הטעינה המגנטית. קניתי עם השעון גם איזשהו מגן מסך, אם כבר אז כבר, וזהו עד לפה. אני אעבוד איתו שבוע-שבועיים ואז אני אעשה ריוויו קצת יותר מעמיק עבור מי שמעוניין אולי לקנות כזה שעון. אז תודה רבה שצפיתם וחג שמח.